אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, תנדו אקטואליה ורוחניות, בהגשת הרב גוטליב ואברי גלעד. שלום עליכם, בתוכנית הזאת של תנדו עם הרב גוטליב, שלום. אה, נדבר על האם אפשר לייצר בלב איזושהי אמפתיה לתושבי עזה? האם אה, אנשים, האם חיילים שחיממו נקניקיות בשבת ראויים ל-20 יום בכלא? מה יקרה בערים שהפכו להיות חרדיות בבחירות האחרונות? ומיהו עגל הזהב המודרני? שלום, הרב. שלום וברכה, בוקר טוב. בוקר דברים, טוב. דברים מרתקים. נכון. צדים. כי זוהי פרשת, כי תישא, אנחנו הפעם... פרשה מתוסבכת ביותר. ביותר, נדבר על כל מיני אספקטים שלה אחר כך. או שאתה רוצה לפתוח בעגל הזהב. אני יכול לפתוח בזה. אני יכול לפתוח בדבר אחד שמטריד אותי מאוד מאוד. כן. זה שלומדים את התורה כפשוטה. כאילו, כמו שכתוב, אז euh, אני חושב שזה ביזיון של התורה. וואלה. עד כדי חושב, כך. אני חושב שזה חילול השם, וואו. שלומדים את התורה כפשוטה. למה? כי זה מלא כל כך הרבה בעיות וכל כך הרבה סתירות. למשל, למשל. הם חטאו בחטא העגל. Uh -huh. אני כבר בתור ילד בגן, אני אמרתי, אני לא מבין את הדבר הזה. מה קרה פה? כאילו, שתי דקות לפני okay. זה, הם קיבלו את התורה, אנוכי השם אלוקיך. שתי דקות אחרי זה... אז הם באיזה אירוע פאגאני, משתחווים לעגל, אני לא מבין את הדבר הזה בכלל. म, מצד מה? מצד, מצד העם אתה לא מבין? מצד העם, לא, יש פה כל מיני דברים מטורללים לגמרי. אולי הם בכלל לא הבינו מה הם עושים, אולי הם לא הבינו שזו עבירה, אולי פשוט קוצר הרוח שלהם, שנשאר עד עצם היום הזה, לא אפשר להם שנייה, מה שנקרא אצלנו, המתנה. המת... באמת, המתנה. שזה <laughs> ל... לנשום ולעשות משהו אחר. בעודך ממתין שמה שאתה חושב שצריך לקרות יקרה. אתה פועל לטובת העולם בינתיים במשהו אחר, ומבין שזה לא עליך, הדבר הזה. אני לא יודע, זה נראה yeah. לי ממש מטורף. Yeah. הדברים, הדברים נראים לי מטורפים. וזה עוד יותר מטורף שאני שומע רבנים ביום שישי אחרי הצהריים, שאני עושה ספונג'ה בבית, או מנקה את הכלים. אתה עושה ספונג'ה. <laughs> אני עושה ספונג'ה, אשתי עומדת על זה. באמת? אה, אשתך עומדת על אשתי זה. אשתי עומדת על זה, שפעם אחת בשבוע אני אעשה משהו גשמי. אוקיי. כן, לנקות את הבית. מצער אותי לשמוע. למה? שאשתך עומדת על זה ולא אתה. לא, מצד העבודה הפנימית. אתה צריך לעמוד על זה. אני מסמפת את זה, כן. אני בהחלט מסמפת את זה. אתה עושה את זה עם כל התחפושת, או לא. בבגדי... כן, עם כובע טמבל ובגדי עבודה. טוב, בכל אופן, אז... אני חייב לראות צילום של זה בהזדמנות. בבקש, מהרבנית לצלם אותך בבקשה. טוב, טוב, טוב. תראה, אני עושה הרבה מאוד דברים. הרבה מאוד עצים בטלסטון, למשל. המון עצים וסיחים, אני שתלתי אותם. חשבתי שרבו ממימך. כל הרחובות מסביב, אני שתלתי את העצים. באמת? כן. אני הגעתי לטלסטון, לא היה שום דבר, מדבר היה. והתחלתי פשוט עם מהדר ועט, לעשות בורות, לשים קומפוסט, ושתלתי המון המון, ממש המון. דובדבנים, איזה פריחה יפיפייה, המון עצי דובדבן וכל מיני דברים נפלאים. אוקיי, okay, אז נחזור לעגל הזהב שנייה. כן. אז מה מטריד אותך בסיפור הזה? אז מטריד אותי, קודם כל, הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, אני רוצה להרוג את כולם. הוא אומר למשה רבנו, אחרי שזה קרה, תעזוב אותי, אני רוצה למחוק את כולם, ואני אבנה ממך עם ישראל חדש. כן. אז גם את זה אני לא מבין. איפה החמלה, איפה... בסדר, חטוא, אז אתה, ישר אתה רוצה למחות את כולם? אוקיי, okay. ואיך אתה מפרש את זה לעצמך? ואחרי זה משה רבנו מעמיד, מעמיד את שבט לוי, הרגו איש את אחיו, הוא אומר, איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. זאת אומרת, אתה מבין, כולם עוברים עם חרבות, ויש פה המלצה של משה רבנו, צדיק כל הצדיקים, לטהר את המחנה. איש את קרובו ואיש את אחיו, דאעש. חותכים, הכל מתמלא דם. עכשיו, כשאתה מבין את הדברים האלו בצורה פשטנית, אז זה נראה מטורף לגמרי, זה okay. לא... זה לגמרי. כל פסוק, אני יכול לשאול אותך, כל פסוק לא מסתדר לי פה, לא לפי המוסר התורתי בעצמו. Mm -hmm. משה רבנו רואה שהם משתחווים לעגל, תופס עצבים, וייחרא פה. כל ילד יודע שכל הכועס עובד עבודה זרה. מה אתה תופס עצבי? מה קרה? כן. תעבוד בקור רוח. אתה מנהיג ישראל, תעבוד בקור רוח. כל פסוק פה הוא בעייתי. עכשיו, כשאתה לומד את הדברים לפי הזוהר, אז אתה, אתה יודע מה? אתה מרים את התורה מהביזיון הזה. זה פשוט ביזיון. מבחינתי, זה שכל העולם, הדתי והחרדי, יושב על ההסברים הפשטניים האלו, זה גלות שאין כדוגמתה. טוב, אבל תן איזה משהו מהקבלה, זאת אומרת. אז אני אתן משהו מהקבלה. תעזור לי פה. כן, אז הזוהר בא ואומר שהאנשים האלו, בדור המדבר, הם היו נשמות מאוד מאוד גדולות. אתה יודע שכל מדרגה מתחלקת לעשר ספירות, ג' ראשונות וז' תחתונות, אז הוא אומר שהאנשים האלו שעשו את העגל, ואתה יודע, פעם ביקשו קישואים, פעם אבטיחים. לא יודע מה להגיד לך על כל הדברים האלה. אתה יודע שהאבטיחים בעת ההיא לא היו האבטיחים שאנחנו מכירים. לא, באמת, כשאתה רואה מחקרים בוטניים על האבטיחים של לפני מאות שנים, אפילו לא אלפי שנים, האבטיח והקישו הם כמעט אותו דבר. זאת אומרת, האבטיח היה קטן, צמוק ולא מתוק. זה פרי של השבחה גנטית של עשרות ומאות השנים האחרונות בסך הכל. אז טוב, אז בשביל מה הם ביקשו אבטיחים בכלל, אם זה היה כזה צמוק? בשביל לשים במרק עם העוף. אומר הזוהר הקדוש, הנשמות האלו של דור המדבר, הם היו מג' ספירות ראשונות. זה אומר שהם היו נשמות ענקיות. והוא אומר דבר מדהים, לכן הם לא נכנסו לארץ ישראל. כי ארץ ישראל נמשכת מז' ספירות תחתונות, וארץ ישראל היא קטנה עליהם. הם הרבה יותר גבוהים מבחינה רוחנית. הסיפור הזה של חטא העגל זה סיפור של אנשים ענקיים שמאוד מאוד מתגעגעים לאלוקים ורוצים את האלוקים במלוא עוזו ובמלוא עורו. המילה הזאת עגל זה מלשון גילוי. הם רוצים גילוי אדיר. ולכן הם חיכו עד שמשה עם האידיאולוגיה של האמונה שלו יעזוב, והם רוצים דרך אחרת, הם רוצים לעבוד את הבורא מספיק עם כל ההסתרות, לא רוצים הסתרות יותר. Mm -hmm. רצוננו לראות את מלכנו. על כאלה אנשים מדברים. Okay. לא מדברים פה על אנשים שהשתחוו לעגל, וזה איזה מין טקסי וודו כאלה. הם, לפי מה שכתוב פה, הם לקחו את כל נזמי הזהב, זרקו את זה לתוך האש, ופתאום, מתוך האש, כמו, אתה יודע, בסרטים הבדיוניים, גודזילה קמה פתאום. מתוך האפר, קם עגל, וכולם משתחווים אל אלוהיך ישראל. ווא. אני לא, אתה יודע, כל, כל הציורים האלה, זה בעיניי דמיונות, כמובן, אה, לא היה ולא נברא, אבל מה שבעיניי מעניין הוא שכשאדם, אה, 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 אין לו תקווה, הוא מיד יוצר לעצמו פסל ותמונה. זאת אומרת... איזשהו, איזושהי תמונה אה, עתידית של כשזה ייראה ככה, אז, אז אה, יוקל לי. כן. והלימוד שאני לומד אומר שכל תמונה שאתה שם, כל פסל שאתה שם תוקע אותך. כן? המקסימום שאתה יכול לצייר בדמיונך זה שרטוט מתחלף. כן? שכל רגע ורגע אתה מעדכן אותו, כל רגע ורגע, אבל ברגע שאתה יוצר פסל... זה לא משנה אם זה של האלוהות. אתה מתקבע או... על משהו. אתה מתקבע על משהו, ואתה בעצם קורא את הבור שבו אתה תיפול. נכון. מכיוון שמה שה... שיהיה הרי הוא אף פעם לא מה שאתה דמיינת. אם תנסה לחשוב על איזשהו עתיד ספציפי שאתה אמרת, כשיקרה העתיד הספציפי הזה, יוקל לי, או שאני אקבל אישור לקיומי, או שזה, אף פעם זה לא קורה, נכון? נכון. ועכשיו אנחנו רואים את זה עם הניצחון המוחלט, אגב. כן? הניצחון המוחלט. כן. יש איזה כולם, יש איזה ציור מדויק של מה יהיה הניצחון המוחלט. ולכן, סופו של הניצחון המוחלט הזה, אכזבה מוחלטת. כן. אסור לעשות את זה. הניצחון המוחלט הוא עגל הזהב של... למרות שהיום אני חייב להגיד לך, ראיתי דף מעניין במקור ראשון, אפילו צילמתי אותו, כי אה, מישהו... אה, שני, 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 שני אנשים קנו דף, דף שלם בעיתון. טל ו... לוריה ומישהו בן נמר. והם, והם כתבו, לא, זה לא הניצחון המוחלט, אלא מהי תמונת הניצחון, איך תיראה תמונת הניצחון. והם נותנים בסימנים, והסימנים הם מאוד uh, מעניינים. הם אומרים, קודם כל, פירוק אונר"א, בסדר? זה בגדר הנורמלי. הנ... הנורמלי. מתבקש. הכרה במדינת ישראל, כלומר, הגורם שישלוט בעזה יהיה חייב להכיר במדינת ישראל. דחמסיזציה, שזה אומר... ניקוי מערכת החינוך מתכ... מתכני... מתכ... מתכנים חמאסיים. וזהו, זה... שיהיו שם... יחסים מלאים עם ישראל, ושיהיה שם מישהו בעל מנטליות ערבית, אבל שיודע לשלוט. אבל uh, מישהו שהחיית אלינו בשלום, זו תמונה ניצחון שאפשר לחיות איתה. היא גם, לא, היא גם לא מאוד ספציפית ומדויקת. זה קווים, קווי מתאר כלליים. היא בקשת הלב, mm -hmm. אבל היא בגדר האפשרות, ולא דיון אה, גמור. בדיוק, בדיוק. נכון. אתה יודע, אני שמעתי השבוע מראיינים אימא שהבן שלה נפצע אנוש, ממש אנוש, ומראיינים אותה, והיא... מלאת אנרגיה, והיא אומרת שאנחנו יודעים, אנחנו מודים למפקדים ולהתעניינות ולתמיכה וכולי וכולי, והיא אומרת בין כל הדברים שלה, אנחנו יודעים, אני יודעת לגמרי בביטחון, הוא יקום, הוא יתעשש, הוא יחזור לספורט, הוא יחזור לכל הדברים, אנחנו יודעים את זה. וזה מאוד הפריע לי הדבר הזה. למה? הפריע לך. זה הפריע לי, הדבר הזה הפריע לי, למה? מעניין. מי אומר? מי אומר? זאת אומרת, זה מה שהרגע אמרת. Mm -hmm. זאת אומרת, אני, אני לא בא לבקר אותה חס ושלום. ממש לא. ואני באמת מאחל שהבן שלה יקום ויחלים, ובאמת, שיגיע לה הרבה יותר מ-100%. <אז> זה ברור, אבל אני מדבר על האידיאולוגיה. זה מה שאמרת הרגע. אתה מתקבע על איזה תמונה, מי אומר? מי אומר? אתה צריך להיות, לא תעשה לך כל פסל. וכל תמונה. Mm -hmm. הפירוש הוא אל תתקבע. אז זוהר אומר שרצו לש... לזרוק את uh, מישאל ועזריה לכבשן האש, אז הם אמרו, אנחנו בוטחים בהשם שהוא יציל אותנו. Mm -hmm. בא דניאל הנביא ואומר, זה לא ביטחון. ביטחון בהשם mm -hmm. זה בין יציל ובין לא יציל. כן. אל בדיוק. תתביית על איזה תמונה, נכון. ואתה מחליט, אתה רוצה להיות בעל אנרגיות חיוביות, אז אתה מחליט. האנרגיות החיוביות משמעותם שאתה פתוח לקבל כל תרחיש. לגמרי. זה מבחינתי אנרגיה חיובית. ולכן, בלימוד שאני לומד, אנחנו מבטלים את ערך התקווה. עד כדי כך, שזה מחשבה רדיקלית, כן? כן? כי תקווה היא בדיוק מה שאתה אומר. זה בדיוק פסל ומסכה ועגל זהב, ואתה, יש לך תקווה מסוימת, והיא כאילו הכוח שמושך אותך. והאמת היא שלפעמים יש לה השפעה מאוד מיטיבה. הרבה אנשים יגידו, בלי התקווה לא הייתי מצליח. אבל יש יותר גבוה מה, מהתקווה, שזה קבלת הניתן. קבלת הניתן, הבנה שכל מה שקורה לך בחייך, הוא ניתן לך, ספציפית לך, כעת עבורך. חיית תפר את זה בשבילך, להתפתחותך, כן? וזה יכול לא למצוא חן בעיניך, וזה יכול להיות מבחינה חיצונית אולי אפילו מכוער, ולא להתקבל על דעתך, אבל זה מה שאתה היית צריך כדי להתפתח. אז... והתקווה, הבעיה שלה, שהיא תמיד מושכת, אנחנו קוראים לזה מושכת חוטים מן העבר. זאת אומרת, מה זה תקווה? תקווה זה תמונה עתידית שבנויה על דברים שאתה כבר יודע מהעבר. הרי כן. אתה לא יכול לדמיין משהו עתידי שאתה לא מכיר עוד מהעבר, נכון? כן. כי את החדש המוחלט אינך יכול לדמיין. אתה לא יכול לשער מה יקרה. כן. ולכן אתה סוגר. אתה סוגר את האפשרות שיקרה לך מה שאתה צריך שיקרה לך, ולא מה שאתה רוצה שיקרה לך. ויכולים להיות דברים חדשים לגמרי. אתה יודע, יש פסוק בנביא עמוס, פסוק שאני חושב יחסית לאוכלוסייה היהודית, הישראלית, הוא פסוק מחריד. הנביא עמוס אומר, הוי המתאבים את יום השם. אלו שמתאבים, מתאבים, משיח נאו, מתאבים ליום השם. למה זה לכם יום השם? הוא חושך ולא אור, כך אומר הנביא. זאת אומרת, יכולות להיות לכם הפתעות. נוראיות. והוא אומר, חז"ל אומרים משל, משל לתרנגול ועטלף שמחכים לבוקר. אז התרנגול שואל את העטלף, מה אתה מחכה לבוקר? אני מחכה לבוקר. אבל אתה הרי חי רק בלילה, אז מה אתה מחכה לבוקר? יכולות להיות לך הפתעות מאוד גדולות. אז יש פה באמת דבר נפלא מאוד, שהעתיד בדרך כלל הוא הפוך לגמרי מהמשאלות שלנו וההיגיון שלנו. למשל, חז"ל באים ומציירים לנו שלעתיד לבוא תהיה סעודה של צדיקים. שור הבר ולוויתן ויין המשומר בענביו אומר הזוהר הקדוש, זה לא יהיה. זה רק... לוויתן זה קשה? כן. כן? לוויתן זה קשה, כן. באיזה קטע? למה לא? אם הוא דאג, אז הוא... טוב, יש, תשמע, יש פלפולים הלכתיים, תעזוב. הוא כשר, לא אני לא יודע אם ראית, אבל השבוע, אם אתה מדבר איתי על לוויתנים, נשיא ברזיל לשעבר, בולסונרו, נעצר באשמת הטרדת לוויתן. ככה? ככה. פשוט ככה. מה הוא עשה, לא? הוא התקרב אליו עם סירה, אסור להתקרב ללוויתן יותר מ-100 מטר. הוא התקרב אליו. אבל הטרדת לוויתן זה גורר אותך למחשבות משונות, לא? טוב, בכל אופן, הזוהר אומר ש... שזה לא יהיה, והזוהר אומר, זה נאמר בשביל המון העם. מצד אחד, הזוהר אומר, <coughs> תטשטש את הדברים, אל, אל תבטל את אמונת ההמונים. כן, ברור. אבל באמת, מה יהיה? יהיה שינוי תודעתי. המילים האלו, שור הבר ולוויתן ויין המשומר בענוו, אלו הן מילים שמציינות מצבים תודעתיים, גבוהים. בכוונה בוחרים לוויתן. לוויתן זה הרי זה היונק הכי גדול בעולם. אז רוצים להגיד שהתודעה תתרחב בצורה מקסימלית לעתיד לבוא. כשאנך... אני לא יודע, אגב, אם בארץ ישראל בכלל הכירו לוויתן כפי שאנחנו מכירים ידידי אותו. ידידי היקר, אני פגשתי לוויתן בבני ברק. בבני ברק, לא פחות ולא יותר. וואו. כן. איך? איך? כשאני הייתי ילד... אני זוכר, סבא שלי לקח אותי יד ביד. שהביאו אז את הלוויתן לארץ? כן. גם אני ראיתי אותו ראית בירושלים? ראית אותו. בוודאי. אתה ראית אותו בירושלים, אחר כך העבירו אותו לבני ברק. זה היה, זה היה די... אוהל ענק עם לוויתן כחול גדול, כן. נכון? כן, גדול מאוד. <אח> ואני זוכר שמישהו נכנס אפילו לתוך הפה שלו. וואו. וזה היה בבני ברק. לוויתן בבני ברק, תאר לעצמך. בסדר, אבל בתקופה שנכתבו הכתובים, לא היו לוויתנים, לא בבני ברק וגם לא ב... בים התיכון. זה לא מקום של לוויתנים בכלל. יכול להיות שמדובר בחיה אחרת. <laughs> לא, באמת, יכול I להיות לא שמדובר. אני לא יודע, אני לא יודע. אני רק אומר, אני שוב חוזר לאותה נקודה שהזוהר וחוכמת הקבלה באים ואומרים, תדע לך, כל התרחישים בעבר, בהווה ובעתיד הם הפוכים לגמרי מההיגיון שלך. תצא מהקופסה לגמרי. <laughs> אתה, אתה נמצא בתוך איזה, יש מה, משל בחז"ל, תולעת. שנמצאת בתוך צנון, והיא נוברת שמה, והיא חושבת, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא עשה עולם כל כך מר? תצאי מהצנון. העולם הוא אחר לגמרי. אני חושב שהתולעת שנמצאת בתוך הצנון לא יודעת מה זה מר ומה זה מתוק, זה כל עולמה, אין לה אפיון למר, ואין לה שום בעיה עם זה, את המר היא אוהבת. Uh, אתה יודע, אני נסעתי בדרך לפה מביתי, וראיתי את שלטי החוצות הענקיים האלה, אתה אשם, אתה הראש, אתה אשם וכולי וכולי. כן. עכשיו, אני לא חלוק על עצם הקביעה שמי שעומד בראש מערכת, אחראי לכל מה שקורה בה. כן. אין, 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 אין מצב, ש... מצב שלא. כן. גם שמעתי השבוע סיפור בעניין הזה, על אה, מפקד בסיס בצבא, שבמגורים, אה, זה בסיס שיש בו מגורים של משפחות. ואחת מ, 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 מהבנות במגורים, mm -hmm. אה, בלי שהמפקד ידע, בלי שאף אחד ידע, הייתה יוצאת בלילות, בת 14, הולכת למגורי הבנים ועושה מה שעושה עם הרבה בנים, mm -hmm. כן? כשהדבר נודע, וכמובן שלמפקד לא היה שמץ של מושג, באותו <ש> יום הוא התפטר. כי זה קרה בבסיס שלו, כן? אז אני מסכים שראש הממשלה, לא רק ראש הממשלה, יש הרבה... יש, אשמים רבים מספור, אבל ברור שמי שעומד בראש מערכת, אחראי על כל המערכת, אבל השפה, התדר, האנרגיה של, ה של הקמפיין הגדול הזה, עם התמונות המכוערות האלה, עם הצבעים התוקפניים, עם הד... אני חושב ש... מי, ש מי שמממן את הדבר הזה, זה מה שנקרא לוחמי כיפור, וכבר הייתי איתם ב ב ב בשיח קשה על העניין הזה, אני חושב שהם עושים... ل... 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 לאינטרס שלהם הם עושים פיגוע. לאינטרס שלהם. למה? מכיוון שהם לא ישיגו את מטרתם של החלפת השלטון בחזרה לשיח שהוא תוקפני, <חזרה> בחזרה לשיח שהוא אלים, בחזרה לשיח שהוא קשה. כי אם אתה מייצר קשיות, אתה תקבל קשיות מהצד השני. נכון. כן? פה היה פה... הם לא למדו את הלקח. אפילו אם היו יוצאים לקמפיין, קמפיין שהוא הרבה יותר רך, הרבה יותר נעים, הרבה יותר חומל, כן? הם היו מגיעים למקומות אחרים. אבל... אני <אם> מסכים. אבל הם, הם בעצם אומרים לכל אנשי המחנה האחר, חזרנו לשיח הקודם, התבצרו בעמדותיכם. גם אם חשבתם כבר שאולי באמת אה, תמכתם באדם הלא נכון בזמן הלא נכון, זה, ההישג הזה, אם, הוא יבוטל, או כבר מבוטל, וזו טעות חמורה מאוד. מסכים איתך. חבל. Ee, לעצם העניין הזה שאת, שאתה מדבר עליו, האמת היא שאני לא מבין אותו. זה האמת. אני לא מבין, כאילו, ee, את העניין הזה של האחריות של האנשים שעומדים בראש המערכת. אם אתה מדבר איתי על רוחניות, אז אני כן יכול להבין. כי אם מבחינה רוחנית, אז האדם שעומד בראש המערכת, אז הוא אמור להיות אחראי על כל המערכת, מבחינה רוחנית. אבל מבחינה אנושית גשמית, האמת היא שאני לא מבין את זה. מה, מה אתה לא מבין? לא מבין, מה הקושי. רוצים מהחיים <חיים> של האנשים למעלה? כאילו, אלו שהם נמצאים למטה ואחראים על התצפיתניות ועל כל מה שקורה בשטח, המפקדים וכולי וכולי. אז אני מבין, הם אחראים ישירים על הדבר הזה. אבל אחד מלמעלה... לא מבין מה רוצים ממנו מה רוצים ממנו שהוא לא שלט בפרטים, הוא לא... אחד הוא, מלמעלה לא, עמוד אמור... לשל... בוודאי, אמור, בוודאי, חד משמעית, חד משמעית. ויש סיפורים על ראשי ממשלה בעבר ששלטו בכל הפרטים, וקראו אל, אל לשכתם את כל הדרגים, ושאלו אותם את השאלות הכי ברחל בתך הקטנה. ו... אתה יודע, לא ירדו... הבנתי. אתה צריך, את כראש מערכת, אתה חייב להניח שהאינפורמציה שאתה מקבל היא לא מדויקת, והיא לא מספקת. ואתה צריך להיות כאילו עם חוש ביקורתי. ואתה חייב למנות מתחתיך את האנשים הטובים ביותר שיעשו כדבריך, ולא אנשים בינוניים שיהיו אומרי הן. וזאת הבעיה המרכזית ביותר, של אומרי ההן למיניהם. זאת אומרת, אתה בא ואומר שבעצם... הכישלון הזה מתחיל מלמעלה בגלל שמלמעלה יש מדיניות של אני לא ממנה דווקא את האנשים הכי טובים, בוודאי. אלא את האנשים הכי נאמנים שמשתחווים לי בכל מצב. בדיוק. ואז ממילא המערכת הופכת להיות בכשל, עוד כשל ועוד כשל. על משמעית. אני, אני דיברתי הרבה וגם כתבתי נגד ערך הנאמנות. כן. אני נגד הערך הזה, אני חושב שזה ערך מקולקל ביותר. למרות שלא רק ראש הממשלה הנוכחי, אלא גם פוליטיקאים רבים אחרים אומרים שזה הדבר החשוב ביותר להם כאשר הם חושבים מי יעבוד איתם. זו טעות נוראית. מדוע? כן? מכיוון שאתה רוצה לידך אנשים שכל הזמן יאתגרו ולא יהיו נאמנים לשום דבר אלא רק לאמת. כאשר אדם נאמן לך, הוא לא נאמן לאמת. כאשר הוא נאמן לאמת, יכול להיות שהוא לא יהיה נאמן לך. יכול להיות, כן. אבל אתה צריך אותו. אתה חייב אותו. אז זה תקווה גדולה בשביל זוגיות, מה שאתה אומר. זאת אומרת, אתה לא צריך אישה שהיא תשתחווה לך, חס וחלילה. ותגיד כל דבר, אוי, בעלי היקר, אתה... מה פתאום? צודק לגמרי. מה פתאום? אלא מה? שאם אתה עושה משהו שהוא לא לעניין, שהיא תעיר לך. צריך לדעת איך להעיר, כן, לא חייבים עם סכינים, אבל זה לטובתך. נכון, היה... אז זה נותן עידוד גדול מאוד לכל ענייני הזוגיות. בסדר. ו... זה נכון, והערות, והע... אם מדברים על הערות בזוגיות, אתמול ערכתי טקס נישואין, זאת אומרת, טקס נישואין מחודשים, או 30 שנים לחת... זה הטקס, אתה יודע, מסיבה, כן? זה אבל זה הם כאילו התחתנו חדש. אה, 30 שנים 30 ל... 30 שנה, לתת... כן. חתונת הפלטינה או משהו כזה. לא יודע באיזה מתכת מציינת את השלושים. חמישים זה נדמה לי זהב, עשרים וחמש זה כסף, שלושים אני לא יודע איזה מתכת נפלה שם. כן. טיטניום. אז אני, בטקסים שלי, כל בן ובת זוג מבקשים אחד מהשני כל מיני בקשות להמשך הקשר, שכל אחד אמור להתחייב. כן. כן. אז היא ביקשה ממנו... ש... או הוא ביקש ממנה שתפסיק ל... לפנות אליו בשאלות של למה אתה תמיד. Uh -huh. למה אתה תמיד? כן. זה לא משנה מה, מה אתה, למה אתה תמיד. אז זה בעניין ההערות, כן. הערה טובה אף פעם לא מתחילה בלמה אתה תמיד, כן? כי למה אתה תמיד זו, זו הערה שהיא סוגרת. כן. הערה תמיד צריכה להיות רק על הרגע הזה, רק על הפעולה האחרונה, לא לקחת כמה פעולות... קודמות ולכרוך אותן לכת... לכתב אישום. נכון, זה כתב אישום. זאת אומרת, אם היא אומרת למה אתה תמיד, אז זה בעצם אומר שהיא רואה אותו תמיד אותו דבר. בו בזמן שהאדם משתנה ויכולים להיות מניעים אחרים וסיבות אחרות ומצבי רוח אחרים. יותר מזה, זה אומר שהיא מנהלת חשבונות. במערכות יחסים אין עניין לנהל חשבונות. אף פעם. אלא מה ההווה. רק מה שיש מה עכשיו. מה קורה עכשיו? אתה יודע, יש, תמיד אומרים, אנחנו נמצאים במערכת יחסים. ואצלנו בלימוד מפריחים את, את המילים האלה, מערכת יחסים. אומרים, אין מערכת יחסים, יש רק יחס. יש היחס שלי אליך. עכשיו, אם אני איתך במערכת יחסים, זאת אומרת שאני שופך פנימה גם את כל אירועי העבר ואת כל תקוות. את חמותך. <laughs> חמותך מלפני 20 שנה. בדיוק. וכולי וכולי. בדיוק, וגם את העתיד, וחששותיי מהעתיד, ותקוותיי לעתיד, אז זה נהיה מערכת יחסים, וזה דבר שהוא קשה לנהל. אבל את היחס שלי אליך עכשיו, שהוא תמיד יכול להיות חם ובהודיה על זה שאנחנו נמצאים ביחד, זה קל לנהל. אבל אני חושב שהשאלה איך אתה מגדיר את המילה נאמנות. זאת אומרת, אם למשל אני אוהב אותך, ואני רוצה שאתה תהיה נאמן לי, אז המילה נאמנות היא צריכה... להתבטא דווקא בעניין של ביקורת. זאת אומרת, אני רוצה שאתה תהיה נאמן לי, לא תלקק אותי, אלא אם יש בעיה, תציין אותה. אז זאת באמת כן נאמנות, לא נאמנות שלילית, אלא נאמנות חיובית. נכון, <אז> אבל זאת נאמנות לאמת ולא לאדם. ואם האדם מעוניין באמת? בסדר גמור, אז זה, זה, זו, זו רמה גבוהה. רוב האנשים אינם מעוניינים באמת. נכון. ממש לא. רוצים ש... כן, רוצים. ורוד, ורוד. כן, שירפדום בעשישות וילטפו בתפוחים. אתה יודע, השבוע הייתי בכנס של עוצמה יהודית. וואלה. כן. מה עשית שם? הזמינו אותי, רצו שאני אדבר. Mm -hmm. הם לא ידעו אצל מי הם נופלים. <laughs> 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 כן, מוזר, ש... מוזר שהזמינו והוא זמן שמוזר שבאת. <laughs> <laughs> אני בא לכל מקום, כאילו מזמינים אותי. אבל אני אומר את שלי, לא את שלהם. ואני אמרתי להם, אתם יודעים מה זה עוצמה יהודית? עוצמה יהודית זה היכולת לוותר. היכולת לדבר עם השני והיכולת להכיל את השונה. זו העוצמה היהודית האמיתית. וואלה. זה מה שאמרתי שם. כי באמת ככה אני חושב. Mm -hmm. ואיך זה, איך התקבלו דבריך? במחיאות כפיים. אני פשוט חושב שהם לא הבינו מה אני אומר. <laughs> <laughs> אז אם אנחנו מדברים על עוצמה יהודית, אז אני רוצה לשאול אותך, כי באמת... אנחנו רואים את התמונות מעזה, של ה... הטבח העצמי, הייתי קורא לזה, שהם ערכו בעצמם אתמול, או שזה כבר היה שלשום, אתמול סביב, אתמול. Uh, סביב, אתמול סביב... אתמול בארבע בבוקר. מהומות הקמח. Okay. Uh, גם, גם, גם נדרסו על ידי נהגי המשאיות שלהם, גם דרסו אחד את השני, uh, ובכלל, uh, מצבם לא משהו. כן? לא הייתי רוצה להיות אחד מהם. אני... זו, זו אני מלחמת... אני מבין מלח... שאין שם לא מים ולא חשמל. ולא אוכל ולא כלום. שום דבר. שום דבר. כן. זו מלחמת קיום מהסוג הירוד ביותר, שמוציאה מהאדם את המקומות הנמוכים ביותר. ואני שואל את עצמי, האם יש בי... האם יש בי מקום שאני יכול לעורר אותו לחמול על האנשים שנמצאים במצב כזה? או בגלל שהם אויב כה מר, עם תודעה כל כך מרופשת ומחורבנת, ובגלל שהם שונאים אותי ושונאים את עצמם ושונאים את ילדיהם ושונאים את החיים ושונאים את הבריאה ושונאים את האלוהים, אז שיהרגו אחד את השני ולא אכפת לי מהם. אני חושב שהם ראויים לחמלה יותר uh, מתמיד. דווקא בגלל שהם כאלה, כמו שאתה אומר. את צריכה להיות חמלה גדולה מאוד על אנשים. מבחינת התפיסה שלי, שהקדוש ברוך הוא יעורר פה איזה יכולות אחרות של תפיסה אנושית ושל הידברות ושל הבנה, <אז> שאנשים לא יצטרכו להגיע למצבים כאלה. תראה, הפסוק אומר, בנפול אויבך אל תשמח. אוקיי, okay, בסדר. ובכושלו אל יגל ליבך. זאת אומרת, הם מדברים על אויב. אויב, ממש אויב. עכשיו, אני לא יודע אם להגדיר את ה... נגיד את הילדים שם, או מה, בתור... בתור אויב שיבוא ואירה בי עם RPG ברור שכן, ברור שכן. אתה חושב שכן? שכן. בוודאי, מגיל שנתיים הם מחונכים. הם, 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 הם מחונכים ליס... לדבר הזה. לשנוא אותי, ולכן הם, אתה יודע, או, הם או אויב או אויב בפוטנציה. כמות האנשים... תראה, השאלה היא אם אנחנו... כי, אם אנחנו אברהם בסדום. כי, כי פה ושם אנחנו מכירים אנשים, אני מכיר אחד כזה אישית, ש... גדל שם, על ברכי הסיני, התחנך וכולי וכולי, והפך בגלל נסיבות חייו, היה לו היפוך תודעתי. חצה את הגבול, הגיע לארץ, התגייר, והיום הוא פועל נגד הפלסטינים וכולי. כמה יש כאלה? האם בגלל אחד כזה אני צריך לרחם על כולם? אבל אני, אני חסיד של מה שאתה אמרת מתורת ימימה. זאת אומרת, אני חסיד של ההווה. זה שבפוטנציאל הם יכולים להיות וזה... אני לא רוצה להתקבע על שום תמונות. זאת אומרת, בהווה, הבא להורגך השכם להורגו, זה פשוט. אבל בהווה, זה שיש לו פוטנציאל, העתיד וכולי וכולי, אני הכל מבין. אבל בהווה יש בי חמלה אליו. אני חושב שהחמלה היא לגיטימית, כי אני, אני צריך לחיות את ההווה. לא מערכות יחסים. זה מה שאתה אמרת, <אח> לא מערכות יחסים. מערכות יחסים מחשבנות את הטרור מהעבר. ואת הפוטנציאל לעתיד, אני לא, אני לא אמור לחיות ככה, אני אמור לחיות מה שקורה עכשיו. עכשיו נראה שהוא רוצה לדבר איתי, אני אשב ואני אדבר איתו. מה שיהיה בעתיד אני לא יודע. זאת אומרת, דברים... אתה יודע, אבל אתה לא יכול גם לשים את עצמך כסיל ולהגיד... לא כסיל, אני, אני אבל מסתכל על ההווה. לא אבל, אבל אם אתה רואה כמה וכמה פעמים שהוא ישב לדבר איתך, ובליבו... היה דבר אחד ובפיו דבר אחר, אז אתה לא יכול להגיד גם בעתיד. אתה יודע, אני לא יודע כלום, אני לא יודע מה יהיה בעתיד. אתה חייב לקחת את זה בחשבון. בסדר. <חזל>, חז"ל אומרים כבדהו וחשדהו. <צט> שתי מילים. מצד הנשמה, תכבד אותו. הוא בן אדם, תחשוב מחשבות טובות. מצד הגוף, חשדהו, תחשוד ותתכונן גם ל... לרע ביותר. אבל זה תמיד תפיסה, דאבל ויז'ן. תמיד אנחנו צריכים לחיות בתפיסה כזאת. אני חושב שעם כל אחד, מה שאתה אמרת מבחינתי זה ממש אמת לאמיתה. זאת אומרת, לא לעשות חשבונאות, מערכות, לא מעבר, לא מעתיד, לא עם יהודים ולא עם ערבים, אלא מעשיך ירחקוך, מעשיך יקרבוך. אתה רוצה לדבר, בוא נדבר. זה לא שאני תמים ואני שם את הראש בחול. אני יודע, אני יודע מול מי אני יושב, אבל אני נותן צ'אנס. אחרת גם, גם, גם זוגיות לעולם לא ת, תצמח ותעלה. אנחנו צריכים יום-יום לתת את הצ'אנס מחדש. אתמול דיברנו דברים נוראים, לא בסדר, היום יום חדש. אני קם היום תודעה חדשה מחדש, אני חושב, רק בזכותו, רק בזכותה של אשתי, ורק בדברים החיוביים שלה, ועוד פעם מתחילים מחדש לבנות. אז אני חושב את הדבר הזה על כל יחסי אנוש. חמלה. אוקיי. חמלה, חסד, צ'אנס. טוב. לא קיבעון, מה שאתה אמרת, לא קיבעון, אני לא יודע מה יהיה. יכולים להיות הפתעות גם כן, אי אפשר לדעת. הצבעת על הבחירות? לא. איך? אין לי זמן בשביל זה. אז זה היה לך זמן? לא היה זמן, נו. וחוץ מזה, אתה יודע, בקריית יערים, איפה שאני נמצא, אז לא נצפו איזה דרמות יותר מדי גדולות או מה. בסדר. המקום מתנהל היטב. שמע... זה מקום חרדי כולו, נכון? זה מקום חרדי כולו, נכון. Uh, הוא נמצא בשליטת הליטאים, יש שם הרבה מאוד אנגלו-סקסים וגם בעלי תשובה וכולי. אני הלכתי לשם בגלל שמצד אחד אז אני צריך בתי כנסת וכולי, ומצד שני יש שם יערות והכול וזה, ויש שם קצת אוויר לנשום, וזה מה שאני מחפש, זה מה שאני רוצה. אתה דיברת איתי על ארד מקודם. דיברתי איתך על ארד, דיברנו, קשקשנו קצת לפני התוכנית כמובן. דיברתי איתך על ארד, אני, אני, אני מצטער בשביל תושבי ארד החילונים, ש, שהעיר עכשיו נמצאת בשליטת גור. ראש העיר של ארד הוא חסיד גור. כן, כן. לא ראית את, את גולדקנופ צוהל ורוקד? יש פה מהלך, יש פה מהלך מכוער בעיניי. כלומר, הרבי מגור מחליט על מקום. שולח ראש חץ, מתחילים להתיישב, מתחילים äh, ל להתרבות. מתחילים ברגע למנ... שהוא נותן אה, הוראה, אז אה, זה מינימום איזה 300 משפחות ש... כן, והעיר, במחור... והעיר נכבשה, העיר נכבשה. עכשיו, ברור לכל אדם מה, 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 פר... מה המשמעות של עיר שופרת להיות בשליטה ח... חרדית. זה ברור. אה, זה לא ידוע, חרדים ודתיים. רוצים לגור במקומות חילוניים, חילונים לא רוצים לגור במקומות חרדים. כן. לא רוצים. וסיבותיהם הטובות איתם, זה לא שזה משהו גזעני או משהו אנטישמי. לא, מכיוון שמקומות חרדיים מתנהלים פחות טוב, הכספים מתנהלים פחות טוב, השירותים לאזרח הם הרבה פחות טובים, ויוכיחו את זה רוב היישובים החרדיים בארץ. ראיתי היום רשימה של, של היישובים האלה ומה מה, מה הבעיות שם. ויש בזה משהו, יש בזה משהו לא מוסרי בעיניי, להיכנס לבן אדם הביתה, ולכבוש לו את הבית ולדחוק אותו החוצה. אה, כ, כ, אה, זאת אומרת, היית רוצה שפשוט תהיינה ערים חרדיות, בוודאי, לכתחילה, בוודאי, ולא להיכנס לאיזה עיר, בוודאי, ולכבוש אותה. בוודאי, בוודאי. זה, זה, לא, זה לא, זה פשוט לא דבר יהודי לעשות. זה פשוט לא יפה. זה לא מוסרי בעיניי. גם אם אחוז הריבוי שלך הוא יותר גבוה, וגם אם מצוקותיך גדולות, וגם וגם וגם. תקים את בתיך. אל, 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 אל תתנחל כקוקייה בבתי, בבתי אחרים, ותדחוק אותה משם. זה לא, זה לא מוסיף אהבת ישראל. ולא רק שזה לא מוסיף אהבת ישראל, תראה, אני נגד. אנחנו, לפני ה-7 באוקטובר, היו הרבה דיבורים על אנשים שחולמים על קנטוניזציה של מדינת ישראל. זאת אומרת, שיהיו קנטונים חרדים וקנטונים דתיים וקנטונים חילונים. מחוזות. חילוניים, מחוזות. וזה, ויש גם המפרידים לישראל ויהודה. דבר אגב, שבהיסטוריה שמה... לא עבד מי יודע מה. בואו נגיד את האמת, זה לא שזה היה איזה <כן> תור זהב של העם. <כן> בכלל לא. נכון. אבל מי שלא יודע היסטוריה, חושב שבהיסטוריה תימצא לו ישועה. Uh, אז זה... מה אתה אומר על זה? באמת מחוזות, מחוזות חרדים? אז, אז זה יאיץ, זה יאיץ לצערי הרב את המחשבות האלה. של, כי, כי ערים כאלה, וכמו טבריה, וכמו צפת, שעברו ל, ל, לשליטה החרדית הם יתרוקנו מתושביהם החילוניים, כי זה יהיה בלתי נסבל לחיות שם. לא יהיה מסחר משום סוג בשבת, ולא תהיה תחבורה בשבת, ולא יהיו אה, צורכי קהילה חילוניים, לא יהיה, יהיה, יענו, בוודאי לא צורכי קהילה להט"בית. שומו שמיים וכולי וכולי. אז החילונים ילכו. לאן ילכו? ילכו ויצטופפו עוד ועוד בגוש דן, שיהפוך להיות איזה אה, חילונריום אחד ענק. והרי הפרזות יהיו, אה, יהיו אה, חר, אה, חרדיות, איפה שהנדלן זול. אח, אחר, אחר כך, אחרי שהמחשבות על אחדות אה, התפוגגו לחלוטין, אז אה, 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 שוב יבואו הקולות של הבה אה, נפריד כדי אה, לחיות. וזה יהיה... יהיה רע מאוד, כי אין לנו, אין לנו חיים בנפרד. אני מבין. זה כמובן גם צריך, ואפרופו הדבר הזה צריך גם לדבר על ענייני הגיוס, כמובן. אני חושב שאם תשאל את, ה... תשאל את חסידי גור המשוננים שבהם, אז הם יגידו לך, אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר. זה הדמוקרטיה שאתה בישלת. אתה בישלת דמוקרטיה פה, אז זה הדמוקרטיה. שלטון הרוב. אז אם יש רוב של חסידי גור, אז זהו, זה, אז מה אתה רוצה? אם יש חילונים, אז הם דואגים לצרכים החילונים, ואם יש חרדים, אז הם דואגים לצרכים הם החרדים. רק אתה יודע, הדמוקרטיה, במיוחד בבחירות האלה, הרבה אנשים שנמצאים במילואים ועוסקים בענייני הלחימה לא התפנו לעסוק ב, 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 בענייני הדמוקרטיה, דדים, בבחירות. בד, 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 בענייני הבחירות. והחרדים, מכיוון שהם רובם הבנ... פטרו עצמם מלעסוק בענייני טוב, הכלל. טוב, מה שאתה אומר פה זה... מה? לא, זה... <laughs> אין לי מה להגיד על זה. זה... יש, פה, יש פה מהלך... זה ב... עובדה, ממש, זה עובדה. ממש כן. מכוער. זה ממש מכוער. זה, זאת אומרת... זאת אומרת, לא רק שאתה לא מתגייס, אלא בשעה שאחיך שה... מגויס, אתה משתלט לו על הבית? עד כדי כך? עד כדי כך. אתה אומר, אתה אומר, אתה אומר הרצחת וגם ירשת. או, מילים כאלו, מילים כאלו אתה אומר, זאת אומרת, ניצלו את העובדה, ולכן יש את הניצחונות הללו. תראה... מה שאני חושב זה שאם אנחנו מנהלים חיים לפי עקרונות דמוקרטיה וכולי וכולי, מה שנקרא חוקים יבשים, אז פחות או יותר זה מה... זה מה שיקרה. אני חושב שאנחנו צריכים לנהל צורת חיים אחרת. אני חושב שאנחנו שאם... צריכים להתחנך בעניין של אהבת הזולת, ולא... וממילא לא יהיה כאן מצב כזה שכל אחד דואג רק לעצמו. מה זה עוצמה יהודית? עוצמה יהודית זה שאתה, העוצמה היהודית האמיתית היא שאתה מכיל את השני, אתה רואה אותו ואתה דואג גם לו. לא. המצב הזה שבתל אביב אומרים, תל אביב תישאר תל אביב. זאת אומרת שאנחנו לא ניתן ביטוי למשהו אחר. אז ממילא חסידי גור אומרים, עכשיו אנחנו כבשנו, אז זה יהיה עכשיו גור. המקוואות יפרחו, ובתי הכנסת, ולא תיאטרון, ובטח שלא נאפשר מועדונים ללהט"ב וכו'. אני חושב שכל הצורה הזאת של מה שקוראים דמוקרטיה וממשל, גם מוניציפלי וגם, וגם, וגם כלל ארצי, אני חושב שזה לא בכיוון, כי אני חושב שאנחנו צריכים ללמוד לנהל צורת חיים אוהבת, ושכל אחד יוכל לשבת עם השני. במקרה קוראים לנו מדבר, כך קוראים לנו. דומם, צומח חי, מדבר. אז אנחנו צריכים לשבת אחד עם השני ולדבר, ושכל אחד יראה גם את השני ואת הצרכים של השני. כן, אבל אם אתה מדבר על גור, הרי כבר דיברנו על זה שגור הפסיקו לדבר כבר לפני כמה שנים והתחילו רק לשנן. בגור, הבנתי. בגור בסדר. אין יותר דיבור, אין יותר לימוד, אין יותר פלפול, אין יותר כלום. יש רק שינון של טקסטים. בעל פה, מאות ואלפי עמודים בעל פה. אתה אומר שזה סימפטום בוודאי. שמשליך על כל המערכת. חד משמעית. <אח> אני לא אומר את זה, אני, יש לי פשוט, יש לי חבר בגור, שמספר לי מה קורה שם. <אח> הוא, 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 הוא מן האנוסים אשר בגור. <אח> בגור <אח> יש הרבה אנוסים, כן, שלא רוצים להיות בגור, אבל אין להם שום ברירה אחרת, כי אם הם יעזבו, זה אומר... התמוטטות uh, של המשפחה וכולי. בוודאי. כן. בוודאי, בוודאי. תגיד, אתה... Uh, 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 יש עוד כמה עניינים שרציתי לדבר איתך, כמה אנחנו בזמן? אה, oh, כבר תכף צריך לסיים. Uh, ראית שהציצית של קנייבסקי למכירה? כן, ראיתי את זה. Uh, הגשת הצעה? לא. זה עגל הזהב, לא? משהו כזה. זאת אומרת, uh, אני חסיד של uh, עבודה עצמית. ולא של קוסמויות. ולא של עבודה זרה. ולא של סגולות, ולא של חמסות, ולא של שום דבר. מבחינתי, גם כשאדם הולך לרב, והרב אומר לו ברכה והצלחה, אז מבחינתי זה לא ברכה ולא הצלחה. כי אני חושב שהתפקיד של הרבנים, המנהיגים, בכל אתר ואתר, לא רק דתיים, אלא גם חילונים, אם אדם... לכוון את, ה... לכוון את המאמינים. לכוון. אתה בא להתייעץ עם בן אדם, אז האדם הזה צריך לכוון אותך, ואין לכוון פה שום... לכוון אותך דבר... אל פנימיותך. בדיוק. אין פה שום דבר אחר mm -hmm. חוץ מאשר עבודה עצמית. סתם להגיד ברכה והצלחה זה כמו איזה מין כביש עוקף, שהוא לא נותן שום דבר, והוא בעצם, לדעתי זה פשע. כש... כשאתה בא ואתה מקבל ברכה והצלחה, מאיזה רב ידוע, או שאתה לוקח את הציצית שלו, או שמן, או נרוטו, אני לא יודע מה. מבחינתי, יש עניין של להחשיב גדולי ישראל, אני לא אומר שלא. אבל מבחינתי זה פשע, כי אתה לא נותן פה כלום. לופט לופטגשפט, אתה מוכר פה אוויר. דבר אמיתי זה לשבת עם אדם ולהגיד לו, שמע, כך וכך לא בסדר, וכך וכך כן בסדר. הרצוי והמצוי, ולתת דרכי עבודה, ו... זה נקרא לתת עצה לאדם, וזה נקרא שאכפת לך ממנו באמת, ולא למכור לו איזה דברים כאלה. אבל אם אנחנו מדברים על ציציות, ראיתי אתמול המצאה יפה. כן. הציצית הבליסטית, ראית את הדבר הזה? לא, זה לא ראיתי. ציצית בליסטית. המציאו ציצית שיש בתוכה אה, לוח אה, אה, מגן כמו שכפ"ץ, שאתה יכול ללכת עם הציצית ולהיות מוגן מרסיסים, כדורים, דקירות, עניינים. Ee, פשוט כדי אז לא... אז אתה מרוויח גם... לא, כדי לא ללכת גם עם... גשמיות, שח, גם גשמיות, גם רוחניות, בציצית. לא אחת. עניין של רוחניות, פשוט שזה לא ייראה שכפ"ץ, שזה לא ייראה דבר צבאי כזה, אלא שזה ייראה דבר אזרחי וסביר. יפה, אהבתי. <laughs> אם הייתי הולך עם ציציות, אולי הייתי הולך עם הדבר הזה גם. גם באזרחי, לא, לא דווקא בעזה. כן, כן, ברור. ראית שיש יוזמה של פרנוס אל הבניין? יש, יש יוזמה, כבר יש בה 500 חרדים של גוף, אני לא זוכר מי הגוף, גוף חרדי שמלמד חרדים להיות פועלי בניין. חזק כי... מאוד. חזק מאוד, מכיוון שזו סביבה גברית בלבד, כן? אתה יכול לעבוד, לעשות הרבה כסף, לבוא הביתה, להשתתף בבניין הארץ. זה... חזק מאוד. Mm -hmm. כל ניואנס שמוביל לעבודה כזאת או אחרת, זה טוב מאוד. אני מסכים איתך. כי גדול התלמוד שמביא לידי מעשה. אנחנו צריכים ללמוד, ושהתלמוד יביא לידי מעשה בכל השטחים כולם, בכל השטחים. גם בבניין, וגם אפילו בחקלאות, או מה שלא יהיה. זה ממש מרנין את הלב. ודרך אגב, אני רואה יותר ויותר אברכים חסידים, שהם יוצאים לכל מיני סוגי עבודות. העסק הזה... זה הולך לאט, אבל זה, זה כן מחלחל. זה זה יוצא. כן. יופי, מעולה. ריית, לוחמים היו רעבים. היה שבת. הלכו, פלשו למטבח, לקחו נקניקיות. לאיזה מטבח? הצה"לי. הצה"לי, כן. כן. חיממו את התנקניקיות בתנור, הדליקו את התנור בשבת, נשלחו ל-20 יום בכלא. כן. מה אתה חושב? אני חושב שזה לא בסדר זה שהם נשלחו ל-20 יום בכלא, כי אני שוב חוזר על אותו חוק שאין כפייה ברוחניות. ואני חושב שכל אלמנט ש... אם מדליקים את התנור בשבת, אחר כך צריך לזרוק אותו? הוא נהיה טמא או משהו כזה? לא, לא, לא. לא, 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 מה פתאום. אני חושב שכל ניואנס של כפייה, הוא מוליד את ההפך ממה שרצוי. Mm -hmm. זה הכל. זאת אומרת, אם אתה כופה חיילים לשמור שבת, אז אני חושב שנשאר לעד בזיכרונם שהשבת היא 20 יום בכלא. זה מה שנשאר לעד בזיכרונם. זאת אומרת, רגשות שליליים לגבי השבת. כמו אצל ילדים, כל דבר שאתה מביא אותו לאיזה לא, לא חוויות שליליות, אז זה נשאר שלילי. כן. וזה לא צריך להיות ככה. אני סבור שזה לא צריך להיות ככה, לא במדינה ולא בצבא ולא בשום דבר. אני סבור שצריכים לבוא לצבא ולהסביר מה זה שבת, אבל להשאיר את הצבא עם בחירה. שכל אחד יבחר לעצמו מה שהוא רוצה, זה הכול. ובחמץ בפסח. אותו דבר, אותו דבר. אני לא חושב שצריכים לכפות... אף אדם בשום עניין, לא חמץ בפסח ולא אוזני המן בפורים ולא עוגות גבינה בשבועות. מה עם בעילת מדיינית? <laughs> מה זאת אומרת? יש איזה איסור על בעילת מדייניות, לא? <laughs> כן, נו, אז מה? לא יודע, סתם. <laughs> מה, אתה רוצה ש... <laughs> <laughs> لا, למה אני מספר לך את זה? <laughs> כן. אני חבר, בין היתר, בין שאר עיסוקיי בפורום הדיגיטלי. זה הפורום שמנסה... לייצר סינון תכנים לילדים ונוער שלא יראו פורנוגרפיה ולא יראו תכנים קשים שחמאס מפיץ כדי להרוג אותנו. כן. מפה לשם יש גם מה שנקרא היום זנות דיגיטלית. יש אתרים, כמו אתר שנקרא OnlyFans, רק מעריצים, שבו נערות מקבלות תשלום והרבה כסף. והם, עם הטלפון שלהן, הן מבצעות בעצמן, או עם בן זוגן, דברים שמזמין מרוחק מבקש, תמורת תשלום רב מאוד. וראיתי השבוע מישהי שמתראיינת על זה בגאווה, אני מעריך את גילה אולי כ-18 או 19, ומספרת על דברים שמבקשים ממנה לעשות, ודברים שהיא עושה, ממש עושה. ואני שואל את עצמי, אתה יודע, זה ממש עבודת בעל פעור, ממש. זה, זה מגיע לאזורים האלה, אני לא אומר ממש סתם. אני מבין. כן. ואני רק רוצה להגיד, לה, אם אתם, אם, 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 אם לילדה שלכם פתאום יש יותר מדי כסף, תבדקו מאיפה. כן. תראה, יש בי חמלה גדולה מאוד אה, על האנשים האלו. חמלה, רחמים. בגלל שאני סבור שצריך קו אמצעי בכל דבר. וכשהכול מותר, אז הטעם יוצא מהכל. חד משמעית. זאת אומרת, צריך קו אמצעי בכל דבר. כשאתה הולך, אתה יודע, הזוהר אומר, שאתה הולך רק ימינה בלי שמאלה, או רק שמאלה בלי ימינה, זה ריקבון. זה ריקבון. בשפת הזוהר קוראים לזה קליפה. זאת אומרת, אם אתה מקצין... לכיוון החרדי, בלי שום משוב לכיוון ההפוך ולהפך, אז אתה יוצר פה מצב קליפתי. זה רחמים גדולים, כי בסופו של דבר אנחנו מקבלים פה גם את המשלמים וגם את המשתלמים, אנחנו מקבלים פה אנשים שהם שקועים בתוך, בתוך תענוגי בשר. עכשיו, ברור שלכל אדם נורמטיבי זה חלק מהחיים שלנו. אנחנו בנויים מנשמה וגוף, ואני לא בעד נזירות. אבל אני גם לא בעד טירוף. ופה, פה יש חמלה ורחמים גדולים מאוד, בגלל שיש כאן כל מיני כוחות אינטרסנטיים אה, מעורב פה, חוץ מאידיאולוגיה, גם הרבה מאוד כסף. Oh. הרבה מאוד כסף, וזה חבל מאוד, זה רחמים גדולים מאוד. כי דרך התורה היא בעצם אומרת, בניגוד למשל, אני יודע, לכמרים נוצרים שהם לא מתחתנים ודברים כאלה. אבל... באמצע, אבל, באמצע. אבל חוטאים בדרכם החיננית. <laughs> כן, <laughs> כי זה מה שקורה באמת. כשאתה סוגר את הכל, אז הגוף מחפש דרכי מילוט מכל הכיוונים האפשריים. ואז זה ברור שיהיה ריקבון גדול. אז תמיד הקו האמצעי. הקו האמצעי הוא אינדיבידואלי לכל אדם. זה לא אותו קו אמצעי לכולם. אז תלוי איפה צמחת, ומה האישיות שלך, ומה הכיוונים שלך. אבל דרך התורה זה קו אמצעי. לחיות באמצע, לקחת את כל הנתונים, ולחפש את הדבר האנושי היותר ממוצע. טוב, אז זה נאחל לכל צופינו, מאזיננו, שומעי לקחנו, שילכו בקו האמצע לפחות עד יום שישי הבא, אז אנחנו נלך לקיצון באופן מוחלט. שתהיה לך שבת שלום, כבוד ה... שבת שלום מבורך. והרבה שמחות וישועות טובות וניצחון מוחלט. שמחות, חלקי. שמחות וישועות, אני חושב שזה באמת הליכה בקו האמצעי. בכל מישור ובכל עניין. חיים עם שמחה. תענוג. כן. להתראות. תענוג לגרות אותך. תודה רבה. שבת שלום, כל טוב. שבת שלום לכם. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, תנדו אקטואליה ורוחניות, בהגשת הרב גוטליב ואברי גלעד. הרדיו